שלום רב לכם. אורח מחוץ לזמן היום הוא יליד דמשק, שהגיע לארץ כילד בן 7 לפני 53 שנים. היום הוא מנהל רשות העתיקות, ובעבר נבחר 3 פעמים לכנסת מטעם ישראל ביתנו וקדימה, ואם מחוץ לזמן אנחנו, הוא שירת 25 שנים בשירות הביטחון הכללי, היה ראש מרחב ירושלים, ראש מרחב לבנון, ראש מרחב יהודה ושומרון, ראש אגף המבצעים, וסגן ראש השב"כ תחת עמי איילון. שלום ישראל חסון. שלום גם לך. אמרנו, הגעת לארץ כילד קטן מדמשק 14 שנים אחרי הקמת מדינת ישראל. יש לך עוד זיכרונות ילדות מדמשק? הדבר היחיד שאני זוכר מדמשק כזיכרון רצוף, זה את הרגע שסגרנו את הדלת ויצאנו לדרך לבריחה. לפני זה, אני זוכר הבזק פה, הבזק שם, ואני ממציא הרבה דברים, כמו כל הזקנים, אתה מבין? אני ממציא, אין מי שיתווכח. הבנתי. אבל הזיכרון הוא מהבריחה. באתם כל המשפחה ברחתם. לא, זה סיפור שאתה צריך 3 תוכניות בערך. אנחנו 10 אחים ואחיות, 4 אחים שלי, עלו בעלייה שנקראת עליית האלף, שאני לא יודע כמה מהציבור יודע, אבל בשנת 45, רחל ינאית בצבי וצטרה. זה עוד לפני קום המדינה. בשנת 45, אספו 1,000 ילדים מדמשק, העלו אותם ארצה, ובתוך תקווה שההורים יבואו אחריהם. אני לא ידעתי על קיומם של 4 האחים שלי, לא ידעתי שיש לי 2 אחים ו2 אחיות בארץ, לא ידעתי לחלוטין. ורק כשהגענו ארצה, אני, כל מי שאומר שאני עליתי, אז הוא מסבן קצת בהיסטוריה. אותי העלו בכוח, כי אני התווכחתי עם האחים שלי, אנחנו נשארנו 5 אחים, שהמבוגר בן 20, והוא היה צריך להבריח אותנו. איך הבריחו אתכם באמת? אנחנו ברחנו לבד, באמצעות מבריח. אני אומר לך, זה סיפור ארוך. ככה, בקיצור רק. בקיצור, 2 אחי הבוגרים שירתו במוסד, ואחד מהם היה אמור להיות לוחם בעיראק. וצורך העניין הזה, ביקשו שיעלו את המשפחה, כי אם היו תופסים אותו, היו תולים אותנו בסוריה. והמוסד שלח לנו מבריחים. האח בן ה-20, היינו, האח המבוגר היה בן 20, 18, 17, 14, ואני בן ה-7. הוא לקח פיקוד, ובמשך חצי שנה ניהל בעצם את כל המערכה סביב הבריחה, והוא זה שלקח אותנו פשוט עם מבריחים ברגל לגבול טורקיה, סיפור מרתק. הסתתרנו בטורקיה. ברגל עד גבול טורקיה? ברגל, חצינו את הגבול, הגענו קרוב לחלב, שם חצינו את הגבול ברגל, ועוד פעם חצינו, אותי סחבו על הגב, כי כיתרתי אחרי 5 דקות, זה לא... אבל חצינו, הסתתרנו 10 ימים באיסטנבול. דרך אגב, הביקור הראשון שלי כסגן ראש שבק באיזשהו פרויקט מבצעי באיסטנבול, אמרתי לפרטנר הטורקי שלי, כל מה שבאנו לדבר עליו לא חשוב, יש איזה מלון שאני רוצה ללכת לבקר. הבנתי. וכשהוא לקח אותי, זה מלון פשפשים מזעזע של אנשים שבורחים שאין להם גרוש. והגענו ארצה, וכאן התברר לי שיש לי עוד 4 אחים. והתחלנו את המסלול בקטמון. כן. תגיד, בבית אצלכם דיברו ערבית? בבית אצלנו כל השנים דיברו ערבית צורפתית. אני, כשהגעתי ארצה, ידעתי לקרוא לכתוב ערבית צורפתית ולקרוא עברית מספרי הקודש. ידעתי לקרוא גם עברית. אבל ביומיום איך דיברו? ערבית וצורפתית. ערבית וצרפתית. כן. אבא היה רב, והיה דתי עדוק. העברית שלו הייתה עברית תנכית. אז הנכדים בכלל לא הבינו אותו פה. למשל, אם הייתה איזה נכדה עצובה, אז הוא היה שואל אותה, מדוע זה לא תצחקי עמנו? מי הבין אותו בכלל? אבל דיברו בכל השפות, לא הייתה שום בעיה. כן. בואו נדבר קודם על רשות העתיקות. קודם כל, שמע, אולי תסביר לי מה לך ולעתיקות ולארכיאולוגיה אחרי 25 שנים בשבק ו8 שנים בכנסת. תראה, אני אומר לך, העתיקות זה אקראי, אבל אצלי זה הגיע מנקודה שיש לי קשר ארוך, עמוק ורצוף מאוד להיסטוריה כאן. תכף דוגמה, בשבק, דיברת על זה שבשבק. אז חלק מהתפקידים שלי בשבק היה השתתפות בכל המסעים ומתנים המדיניים. נכון. עם הפלסטינאים. ובכל המסעים ומתנים המדיניים עם הפלסטינאים, אני הייתי זה שהחזיק את תיק ירושלים והר הבית. מדוע ההיכרות המעמיקה, הלמידה המעמיקה, ההיכרות של כל הצדדים
של הסוגיה הזו. זה מאוד עניין אותי, מאוד דיבר אליי. בשירות בכנסת לקראת הסוף, אני טענתי שאני שומע יותר ויותר את השאלה הרווחת בציבור, למה כאן? למה כאן? וחיפשתי דרך להיות חלק מהתשובה. Okay. ולפי דעתי, הסיפור של המורשת החומרית והתרבותית שלנו פה בארץ, היא חלק מרכזי מאוד בתשובה. זה נראה לי יופי של דבר, זה בהחלט במסלול, ובגלל זה מצאת את עצמי שם. אז ככה, למי שבאמת לא מתעדכן ולא מכיר את הפרטים, מהי רשות העתיקות הזאת? על מה היא אחראית? איך היא פועלת? רשות העתיקות היא תאגיד סטטוטורי. זה ברמה הפורמליסטית. כל תאגיד סטטוטורי שנוצר, הפילוסופיית קיום שלו, זה שהמדינה מקימה תאגיד, רשות, כל מה שאתה שומע רשות, בשביל לשמור על ערך מהידיים של מקבלי ההחלטות. זאת אומרת, אומרים, זה הערך, אתה אחראי על הערך הזה, אתה תשמור על זה גם מפנינו. אנחנו רוצים לפתח את המדינה, אנחנו רוצים זה, שמור על האינטרס הזה. אותו דבר במים, אותו דבר בחשמל, יש לך ערכים מסוימים שאתה עושה להם רשות. אני רוצה לומר לך, אני 25 שנים קיימת רשות העתיקות, שני המנהלים הקודמים, המייסד של הרשות, אמיר דרורי, זכרו לברכה, ושוקה, שנפטר לנו לפני כשנה, למעלה משנה. פולקמן. שוקה דורפמן. דורפמן, כן. דורפמן, שוקה דורפמן, שנפטר, עשו עבודה נהדרת בביסוס ומיצוב הרשות. אז מה היא עושה הרשות הזאת? הרשות העתיקות בעצם דואגת לשמר את הערכים הארכיאולוגיים. כן. בכל תהליך הפיתוח. אנחנו עכשיו הוספנו בשנה האחרונה נדבך נוסף, שהוא עושה לנו חגיגה גדולה. זה לחבר את הציבור לכל הפעילות הזו ולכל ההיסטוריה. איך עושים את זה? פשוט, אנחנו החלטנו שאנחנו קיבלנו תורנות שמירה על אוצר שהוא שייך לכל הציבור, ואנחנו פותחים אותו בפני הציבור. אנחנו בקיץ האחרון קראנו לבני הנוער לבוא לעבוד. לעבוד מה? בחפירות ארכיאולוגיות? בחפירות ארכיאולוגיות, כן. ופתחנו, ו-6,000 ימי עבודה בחודשיים, פחות מחודשיים. מה אתה אומר? של בני נוער, ש-50% מתוכם זה נוער בסיכון. יש פה, רואים אותך עם... אלה הבני נוער כאן. אלה חלק מבני הנוער. אתה רואה, אני יושב, אני לא... אתה רואה, אני עם כוס קפה, הם עובדים. זה אחלה תמונה של מנהיג פועלים. כן. אבל האמת היא שזו חוויה מרגשת. הדבר הזה נפתח לחלוטין. אנחנו כבר נמצאים 3 שבועות בפיילוט עם פרויקט שנקרא מסע ישראלי, שאני לא בטוח שאתה יודע מהו. זה כל תלמידי כיתות י' א' עושים שבוע של מסע בישראל, ובסופו עולים לירושלים. התחנה לפני האחרונה בירושלים, אנחנו לקחנו את כל היישובים של מלכות עיר דוד בדרום הר חברון, מבחינתך לא דרום, מזרח, אזור עדולם. כן. נתנו להם את השטח הזה, הם באים חופרים במשך יום, ועוד 5 שנים יהיה אתר של מסע ישראלי. הם עוד גם מוצאים משהו? בוודאי, הם ימצאו הרבה, זה רק ההתחלה, זה תהליך, זה לא דבר. הדבר השני שעשינו, אתה מכיר את המשלחות של לפולין. כן. המשלחות לפולין תמיד יש בין 10 ל-20 אחוז. של בן נוער, בשביעית, שמינית, יפה, כן. בין 10 ל-20 אחוז שאין להם כסף לממן. נכון. המדינה מפנה את אותם בני נוער למוסדות החינוך לבקש מלגה, ולרשות המקומית לרווחה לבקש מלגה. אני באתי ושאלתי את השאלה, אמרתי, תראו, אנחנו נוסעים עד פולין בשביל להבין שללא ערבות הדדית לא נתקיים. אני רוצה שזה יתחיל מכאן. מהיום, אל תגיד למוישה או לשולה אין כסף לזה, תגיד לקבוצה חסר 30,000 שקל. אוקיי. ואז הקבוצה כקבוצה תבוא לעבוד אצלי, תבוא לחפור את השורשים שלה. אני אשלם לה את הכסף שחסר לה. יש לך מספיק? אין לי תקציב. הם יחפרו עבודה שבמקום שיעשו את הפועלים, יעשו את זה תלמידים, ואז הקבוצה במסגרת ערבות הדדית מממנת את המסע של הקבוצה, מיישמת הלכה למעשה ערבות הדדית, מתחברת לשורשים, נוסעת לפולין וחוזרת. יוצא מהכלל. עכשיו, יש לנו, אני אומר לך, היום, השנה הזו,
אנחנו כנראה נחצה את קו למעלה מ-100 אלף ימי עבודה של בני נוער. מדהים. תחשוב שבעוד חצי שנה, יהיה לך 500,000 בני נוער שעברו את החוויה הזו. זה מהפך. אז זאת אומרת, בעצם הרשות הזו שאתה מנהל אותה עכשיו גם, יש לה בעצם מפעל חינוכי רציני. חינוכי רציני מאוד. הרשות פועלת מהמחקר. אנחנו כמוסד שיש לו הכי הרבה חוקרים ארכיאולוגיים, גם אם תיקח את כל האוניברסיטאות ביחד, יש לנו יותר. יש לנו מרמת ההתמחות, שיש פה דברים הרלה פשוט, שבאמת קשה להאמין, מי המגילות הגנוזות. אתה יודע, לפני 3 חודשים מצאו, לפני 45 שנה, מצאו בעין גדי, היה יישוב יהודי בעין גדי, שנחרב בשריפה, 300 שנה, איש לא יודע מה גרם לאלימות הזו. זה היה פרץ אלים. והבתים היו עשויים מגזעי תמרים שסביבם טיח. בשריפה גזעי התמרים נשרפו והבניין התמוטט. כך שהכל השתמר מאוד. אבל הציבור שגר בעין גדי אז, בשנת 500-600 לספירה, לא חזר לקחת את הדברים, ואנחנו לא יודעים למה. מצאו את בית הכנסת, את קופת הצדקה של בית הכנסת, מצאו אותה עוד מלאה במטבעות. מה אתה אומר? ומצאו למרגלות, ארון של ספרי התורה, ערימת אפר, שפשוט גושי פחם. לקחו את זה לפני 45 שנה, נתנו לאנשים לבדוק מה זה, לא ידעו, שמו את זה במחסן. לפני 3 חודשים, מעבדה שלנו, שלחה גוש פחם כזה, עשו לו CT, מיקרו-CT, כמו שעושים לך ולי CT, כשאנחנו עושים את הקרחצן, לקחו את הגוש פחם, שלחו אותו למיקרו-CT. מה מצאו? שלחו תמיד את הצילומים לארצות הברית, למישהו שמתמחה בפענוח. ספר ויקרא. מה אתה אומר? יש לנו ארגז שלם, מלא. אפר של ספר ויקרא. לא, של כל הספרים. עכשיו, מה מיוחד? לך יש את הנוסח מלפני 2000 שנה, זה המגילות. הנוסח הבא שיש לנו זה כתר ארם צובא. פתאום באמצע אתה רואה שיש לך כמעט את אותו נוסח. וזה לא בדור של מחשבים, וזה לא בדור של אימיילים והעברת אינפורמציה. זה בדור שבשביל להעביר אינפורמציה היית צריך להשקיע הרבה, ולראיה שמרו על הטקסט המקראי לאורך כל ה-2000 שנים האלה. זה מדהים. מרתק, מרתק. תגיד, יש עוד הרבה ממצאים ארכיאולוגיים חשובים שעדיין לא נחצפו בארץ הקודש? כי במדינת ישראל, אחת הלקונות המשמעותיות ביותר, ואני מאוד מקווה שנצליח בקדנציה הזו לשנות את זה, אין חפירות יזומות של רשות העתיקות. זאת אומרת, לא יושבת ממשלת ישראל ואומרת, אני רוצה עכשיו שאת הערך התרבותי, המורשת התרבותית של למשל הסנהדרין, כן. אני רוצה שאתה, רשות העתיקות, תחשוף לי בארץ. בוא תחשוף לי את כל מקומות של מושב הסנהדרין לדורותיו. קח כסף, לך תעשה את זה. קח את המרד הגדול שהיה פה ושהחזיק פה את כל הגליל ושהצליח להחזיק. כל זה לא קורה. לא קורה. זה קורה בצורה עקיפה כתוצאה מעכשיו, התחלנו קצת להאיץ את הדברים. תן לך דוגמה, מקום שכל הציבור מכיר, בלי לסבך. קיסריה. כן. קיסריה עמדה די ככה, אתה יודע, עשו את החפירות של שנות ה-90 כתוצאה מהאבטלה שגעת אז, אבל קיסריה עומדת, תשמע, סתם אני אשאל אותך שאלה. כל האומנים שאתה מכיר מאוד אוהבים להופיע איפה? באמפיתיאטרון של קיסריה, okay. זה השיא. זה תיאטרון, זה לא אמפי. אז תיאטרון היה מחוסדד? תיאטרון זה חצי סהר. כן. אמפיתיאטרון זה הקולסאום, זה העגול. כמה מקומות יש בתיאטרון בקיסריה, או אמפיתיאטרון, לא משנה איך שתקרא לו? 3,000 מקומות, בסדר? אתה ידעת שיש בקיסריה אמפיתיאטרון עם 34,000 מקומות? מאיפה שאני יודע? הוא השלישי מי יודע את זה? הוא השלישי בגודלו בעולם. איפה הוא? איפה הוא נמצא? מתחת לאדמה? מתחת לאדמה. את הרוב, מה שהיה למעלה גנבו את האבנים, אבל כל התשתית הבסיסית היא מתחת לאדמה. ואיך יודעים את זה? בשיטת האיכשהו. זו שיטה שפעם אנחנו נדבר עליה. אתה יודע, יש לך את ההיפודרום השני בגודלו בעולם. איפה? מתחת לאדמה, בקיסריה.
לקחנו. מרוצי סוסים עשו שם? כן, מה? השני בגודלו. מאיפה יודעים את כל זה? הרי זה עוד לא חפרו את זה. בעבר חפרו, אתה הכל תיעודים ותוצאה של מחקרים, ואתה עושה חפירות בדיקה, ואתה מאמת דברים כאלה. זו מתודולוגיה שלמה. אבל פניתי ליושב ראש קרן רוטשילד, שלמה ינאי, והוא גם יושב ראש החברה לפיתוח קיסריה. האלוף במילואים, שהיה מנכ"ל טבע. חברי הטוב, באמת חבר טוב משנים. אמרתי לו, שלמה, בוא תגיד לי, איך אתה רוצה לראות את קיסריה בעוד 30 שנה? התשובה שלו הייתה, או, סוף סוף הגיעה השאלה. סוף סוף הגיעה השאלה. והתחלנו השנה, אנחנו חופרים השנה, אנחנו משחזרים שם את כל המחסנים של הנמל הימי של קיסריה, שזה מדהים. אנחנו חופרים את כל השוק הצלבני שהיה שם. אנחנו חושפים אותו, שהכוונה שלי זה להשמיש אותו לכל מיני דברים לקהל, שזה יהיה לקהל, לשימוש הקהל. ואנחנו ומי שעושה את זה, דרך אגב, זה הנוער של בני עקיבא, זה לא המובטלים. זה הנוער של בני, של אור עקיבא. של אור עקיבא, לא של בני עקיבא. וזה הנוער של חדרה, וזה הנוער של רכסים, וזה הפנינג גדול. תגיד, גם גופים פרטיים יכולים לחפור חפירות ארכיאולוגיות בארץ? יש לזה כללים. אתה צריך לבוא מטעם מכון, מכון מחקרי מוכר, רשמי, שיש לזה תהליך. אתה מקבל רישיון ואתה עובד. תגיד, לפי מה שאתה מבין, כי קודם כשהיית בשבק, היה באחריותך גם התיק של הר הבית וירושלים. יש בהר הבית עוד ממצאים ארכיאולוגיים חשובים שלא נחשפו? בטוח. אין ספק, קל שבקלים אפילו. ויש סיכוי שיהיה יום אחד הם יחשפו עם כל הבעיות הפוליטיות? אתה יודע, אני עד כמה שאני יודע, משיח מתוכנן להגיע, אני לא זוכר אם זה 2017 או 2019, אלא תשמע, כשהתאפשר... קודם נלך נביא איזה חמור לבן. לא, אז שאלו פעם את שאול לויבוביץ' עם מישהו שמייחסים לו את המשיח, אם הוא באמת המשיח. הוא אומר, אני לא יודע אם הוא, אם הוא המשיח או לא, אבל אני יודע שיש סביבו המון חמורים לבנים. אז, אבל בהר הבית, תשמע, הרחבה של הר הבית, חלק הצפוני של הרחבה של הר הבית, אין ספק שיש שם... ממצאים. כל מה שאנחנו יודעים להגיד ברחבת הכותל ומה שאנחנו מוצאים, אין שום ספק מה שיש שם, וגם ממצאים אקראיים כאלה שיש. יש שם דברים היום שקיימים, שאנחנו חושבים שהם בני 2000 שנה, למשל קורות עץ, שלא מאפשרים לנו לקחת אותם. דרך אגב, מי לא מאפשר? הוואקף? מי שלא מאפשר זה שילוב של הוואקף, ואיזושהי עמותה של נאמני הר בית כאלה ואחרים. אני אומר לך, יבוא היום, כן. אני מאוד מקווה שיבוא היום, שתהיה אפשר. עד אז התפקיד שלנו זה כן. לדאוג שלא יארסו. הבנתי. שישמרו את זה כמו שזה, ואת זה אנחנו עושים. אז אמרת יארסו, אז מה אתה אומר על ההרס והחורבן שדייש עשה ב... גם בעיראק, באור, אור כסדים, מקום מולדתו של אברהם אבינו, ועכשיו גם בתדמור בסוריה? תראה, אני חושב... היא פלמירה. כן, נכון. אני רוצה להגיד לך, אנחנו כרשות עתיקות, אתה בטח שמעת על הפרופסור בן ה-84, שסרב להגיד להם, היכן מוסתרים כל כן, ה... כן, כן, כן. והם הוציאו אותו להורג ותלו את גופתו ברבים. היינו הארגון הראשון, אם לא היחידי, שלא רק גינה, אלא כיבד את הפרופסור הזה, ואנחנו גם נעשה משהו לזכרו. תשמע, זה דבר נורא, נורא והיום. אני בא מסוף שבוע בברלין, ואתה יודע מה קורה כשאתה מתחיל בלשרוף ספרים ולהרוס ערכי תרבות, והדבר הזה צריך להיות נורא אדומה גם מבחינתנו. איך? אנחנו רשות עתיקות ממלכתית. אני פה נועד לחשוף את המורשת של הארץ הזו. כן. לא מורשת תרבותית של עם, אלא של הארץ הזו. בארץ הזו היו הרבה תרבויות. נכון. היו תרבויות מכל הגוונים, מכל... אנחנו צריכים לחשוב על זה בערכים תרבותיים ולא בערכים ריבוניים. וצריכים לחשוף את המורשת העותמנית ואת המורשת הממלוכית ואת המורשות הללו, כשם שאנחנו חושפים את המורשת החשמונאית. ברור. באותה מידה.
ועל זה צריך להקפיד הקפדה יתרה, ולזכור שאנחנו מצווים על כך. תשמע, אוקיי, עכשיו מעניין אותי, לא נשאר לי עוד הרבה זמן, אבל מעניין אותי נורא, איך אתה רואה את מה שקורה היום מסביבנו ובתוכנו, ואם זה נכון שאנחנו קוראים נכון את מה שקורה בעולם הערבי מסביבנו, בקרב הפלסטינים, בקרב ערבי ישראל, ככה בקיצור. תראה, אני אגיד לך את זה מלמעלה למטה. מה שמתרחש היום בזירה הכוללת זה מאבק סוני שיעי. וזה ממש זה. ובתוך זה, זה הכל ניואנסים קטנים כאלה ואחרים. החלוקה הזו שאנחנו עושים בין דאעש לאלטרנטיבות אחרות, למשל כמו בסוריה, כאילו הבחירה היא בין דאעש לבין אסד, היא ממש לא נכונה. יש לך תווך שלם במרכז, גדול מאוד, משמעותי מאוד. קח את השישה מיליון פליטים שיש, שזה כבר הצבעה ברגליים, שתבין שהם לא פה ולא פה, אלא באיזשהו מקום. רוצים לחיות. ותבין באיזה מרחב של הזדמנויות אנחנו נמצאים. מה הזדמנויות? לשיח. שמע, אני אומר לך, אתה שואל אותי אם מחר אני יושב על הכיסא של ראש הממשלה, אני קודם כל פותח את רמת הגולן לסיוע הומניטרי בינלאומי דרך רמת הגולן. למה צריך להעביר את זה רק טורקיה וירדן? כוון לעם הסורי. לך לעם הסורי. לך אליו, תשתתה, תגיד, תייצר איזושהי אמירה שאתה לא מתעסק בסכסוך, אבל אתה מכוון לעם הסורי. מה קרה? זה נשמע רעיון מופרך? כשדיברנו על בתי חולים, בהתחלה זה נשמע רעיון מופרך. היום זה מובן. אני אומר לך, אני מקווה שראש הממשלה רואה את התוכנית הזו שלך, שיפתח את הגבול ברמת הגולן לסיוע הומניטרי בינלאומי. אין, זה א' ב' של להתייחס. אותו דבר כשאתה גוזר את זה לכל האורך. אז בכל מה שאתה מתאר עכשיו יש, אבל נולד, התפתח איזה סוג של טרור חדש שעוד לא למדנו איך להתמודד איתו? אני... מצד אחד סכינים פה, פיגועים בצרפת, כל הדברים האלה זה סוג של טרור ש... כשאתה מסתכל על הפוטנציאל של האלימות בארץ הקודש, עכשיו בוא נדבר על ארץ הקודש, פוטנציאל האלימות אל מול ארץ הקודש הוא לאין שיעור הרבה יותר גדול מההוצאה לפועל. אז 30 חבר'ה עם תוצאות עצובות מאוד דקרו בסכינים. עזוב, אל מול הפוטנציאל, ברור. מה, על מה, אתה לא מתרגש מזה. על מה אנחנו מדברים? אז אתה עכשיו, אל תאבד את קור הרוח שלך, תסתכל רגע, תחליט לאן אתה רוצה להגיע, ותתחיל לכוון לשם. כי אתה צריך לדעת, מדינה צריכה לדעת מה היא רוצה להיות שהיא תהיה גדולה. זה הכל. ופה אני אומר לך, ואני מאשים בזה את התקשורת מאוד. אני חושב שהתקשורת... לא, אני תכף תבין למה, אבלה. אני חושב שאתם חייבים לשאול שאלה אחת, כל אדם שנושא באחריות שאתם מפגשים איתו. סלח לי אדוני, איפה אתה רוצה שהמדינה הזו תהיה בשנת 2035? עם מי אתה רוצה להגיע לשם? איך אתה רוצה להגיע לשם? זה הכל. כל היתר, אל תספר לי איך אתה הורס בית של מחבל ואיך אתה זה. אז איפה טעינו? מה? אם בכלל טעינו, אם ערפאת למשל היה יותר קל מה שעם אבו מאזן, איפה טעינו? תראה, הטעות המרכזית שלנו זה שאנחנו מחפשים פתרונות במהלכים ולא בתהליכים. מה לעשות? היסטוריה זה תהליך. מה לעשות? זה לא מחר בבוקר מזרח תיכון חדש. זה לא מחר בבוקר חתמתי על נייר, זה קורה. אתה ואני יודעים להסתכל אחד השני בעיניים ובמילה אחת להסביר למה המצרי לא יכול לעשות שלום חם. נכון. אנחנו מבינים את זה בשנייה בלי... כי אתה דובר את השפה, כי אתה מבין את התרבות, אתה מבין עם מה הוא מתמודד. נכון. את הציפייה שלך היא לא רלוונטית ליכולת שלו באמת לשאת ולהתקיים. אותו דבר פה. בוא תגיד לי לאן אתה רוצה להגיע, ואני אגיד לך איך מגיעים לשם הכי מהר והכי זול. כן. ובתהליך. אתה יודע מה שאתה מזכיר? שתמיד טענו כלפיי שהשלום מצרים הוא שלום קר. אמרתי, מתי בן אדם מודד את החום? כשהוא חולה. נכון. אם הוא בריא, הוא לא מודד חום. נכון. אצל רוב האנשים, אגב, בשני הצדדים, שלום זה סוג של מחלה, לכן היינו צריכים לעשות נורמליזציה. נכון. וזה לא קורה. נכון, וזה תהליכים. נכון. וזה תהליכים, וצריך סבלנות, וגם אם ייתנו לי תוצאה של תשקוט הארץ 40 שנה, גם על זה אני מוכן לחתום היום. אוקיי.
תשמע, יש עוד מיליון שאלות שהייתי רוצה לשאולך. למשל, סוף סוף נגלה ממקור ראשון, איך חוסל יחיא עייש? מי? יחיא עייש המוהנדס, המהנדס. אני ראיתי את שומרי הסף, לצערי הרב, ושמעתי שם הרבה סיפורי גבורה, כולל סיפורי גבורה על הדברים הללו. אני אומר לך דבר אחד, לי קרה דבר נפלא ביום שעזבתי את השירות. לא מדבר על זה. איבדתי את הזיכרון. אני לא זוכר מה קרה, אני לא יודע מה קורה. הבנת, אם אתה לא זוכר, אני לא תפקידי פה להזכיר לך. ישראל חסון, תודה רבה שבאת על האולפן שלנו. אני יודע שאתה איש מאוד עסוק, ובכל זאת מצאת הזמן לבוא אלינו, וגם מגיע לך מזל טוב. תודה. על הולדת הבן החדש. תודה גם לכם שהייתם איתנו, עוד תוכנית של מחוץ לזמן, גם בשבוע הבא. שלום רב לכם.